זכית. אתה לא חושב שאתה קצת אובססיבי עם כל הפקקים האלה? לפחות אני עושה משהו כדי לשפר את מצבנו הכלכלי. אולי זכיתי, אולי זכיתי. זכית בעסקה כמיליון. אני לא מאמין, זכיתי בפאקינג מיליון שקל! זכינו בפאקינג מיליון שקל! תקשיב לי טוב, אסור לאף אחד לדעת מזה. אז כדי שזה יישאר אצלנו, תסתום את הפה. אני מצאתי את פקק המיליון. הוא לא מצא שום פקק, סע. נראה לי עכשיו, אבל זה נראה לי פלמנגו. מיליון שקל בזה. פשוט תתנהג נורמלי. כמדומני יש ברשותכם פקק כלשהו בעל ערך רב. בוא נהיה רגע הגיוניים. הכל בצ... רוץ! יש עכשיו בערך 700 איש שרודפים אחרינו בגלל הפקק הזה. סמוך על אלוויס. אתה יודע שיש לי עגיל בפיטמה. רוצה להגיש? איך אתה רוצה אותם? פרוסים דק, בשקית, שלמים? וואו, בנדון, היו מיילה! הלו! זה פיצוי על כל מה שהפסדתי בגללך כל השנים האלה. היינו צריכים לשבת בבית כמה שעות וללכת למשרדים שלהם שנמצאים במרחק הליכה. אני רוצה בבקשה לזימונית ל... למדבר. Let's do this! זה מתחיל. תרים אותו, תום כבר, אני רוצה למות ביסט. אני עדיין בטול.